הכירו את מוסדות ברסלב יבנאל. מוסדות תורה, תפילה וחסד בלב המושבה הפסטורלית בגליל התחתון. מייסודו של הגאון הצדיק, מוהרוש, זכותו תגן עלינו. עמותת ישמח צדיק, שנוסדה על ידי הצדיק מיבנאל למעלה מ-20 שנה, מפעילה מוסדות קדושים רבים ומגוונים של תורה וחסד הפרוסים על כל רחבי המושבה הקדושה יבנאל. מלבד מוסדות תורה, בתי כנסת, מקוואות וכוללים לאברכים, העמותה מפעילה מפעל חסד אדיר וייחודי מסוגו בצפון, בית התבשיל אוהל אברהם, אשר מגיש בכל יום לאורחים למעלה מ1,000 מנות מבושלות לכל דכפין. בית התבשיל אוהל אברהם, כשמו כן הוא, בית של חסד, מפעל שפועל לזיכוי הרבים ללא כל תמורה, ומשקף דוגמה חיה של חסד ועזרה לזולת, כמו שאמרו חז"ל בפרקי אבות, על 3 דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים, וקרוי על שמו של אברהם אבינו, אשר היה ממתין ומצפה בקוצר רוח לאורחים, על מנת שיוכל להכניסם לביתו ולכבדם במאכל ובמשתה. מדי יום ביומו מוגשים במקום ארוחות בוקר וארוחות ערב מגוונות למאות סועדים הבאים לאכול מבלי להתבייש וכבני מלכים. מוהרוש, כשפתח את בית התבשיל, אז הוא אמר, אני לא רוצה שיהיה חס ושלום איזה ילד שילך לישון רעב. לא, אין דבר כזה, אין מציאות כזאת. כל יום מחלקים פה כ1,000 מנות כל יום. המפעל הזה זה מפעל ענק, מפעל של חסד אמיתי. כמו שמוהרוש אמר, זה החיים שלי, זה החיות שלי. מוהרוש היה מגיע והיה לוקח כסף, שם בתוך הקופה לצדקה. למעלה מ9,000 סנדוויצ'ים הכינו לחיילים. כל יום שישי יש 3 גדודים שהם התרגלו מההתחלה לחמין של בית התבשיל, והם לא מוותרים, הם עדיין רוצים שיבואו ויכינו להם את החמין לשבת דווקא מפה. הצדיק הבטיח שכל מי שיתמוך במפעל הזה יזכה ישועות וניסים גלויים. אל תפספסו את הזכות הקדושה ובחרו להיות פרנס יום, פרנס שבוע או חודש, ותהיו שותפים מלאים למפעל חייו של הצדיק ולזכויות הברכות והחסד הנעשה בו. רק בזכות התרומה שלך, בזכות התרומה שלך, המפעל הזה בעזרת השם ימשיך לפעול. חייגו עכשיו לטלפון 04-665-6666. חזקו ואמצו.